מבטיחה הגמרא, כלו כל הקיצים. אלוקים אותת מספיק. הוא עומד להתגלות לעם ישראל ולאנושות כולה. האיתות האחרון לקראת הגאולה מבטיחה הגמרא, אין משיח בן דוד בא, עד שיעמיד עליהם מלך, שגזרותיו קשות כאמן, וישראל עושים תשובה ומחזירן למוטב. המן גר בפרס. המן רצה להשמיד ולהרוג ולאבד את היהודים ביום אחד ושללם לבוז. המן רצה לקחת את הכסף של היהודים ולסייע למשבר העולמי. מבטיחה הגמרא, לפני הגאולה שוב יקום המן באחרית הימים ויבקש להשמיד את עם ישראל. אחמדי מחמוד ניג'אן, או בפרסית אהמני מחמוד ניג'אן, גר בפרס ורוצה להשמיד ולהרוג ולאבד את כל היהודים ביום אחד, והעולם כמו תמיד יעמוד בצד ויחריש. בקרב הגדול באחרית הימים עוד לפנינו נותר אויב אחד שיעמוד מהצד ויסתכל על ישראל, אויב שיתכנן את הכל מאחורי הקלעים ויתמוך בחיזבאללה ויתמוך בארגוני הטרור. וכך מופיע במדרש, מדרש פסיקתא רבתי פרק ל"ו. אמר רבי יצחק, שנה שמלך המשיח נגלה בו, כל מלכי האומות מתגרים זה בזה. מלך פרס, מלך איראן, אחמד מחמוד ניג'אן, מתגרה במלך הערבי, והולך מלך הערבי לאדום. אדום זה העולם הנוצרי, ארצות הברית, אירופה, ליטול עצה מהם. וחוזר מלך פרס ומחריב את העולם כולו. מי מסוגל היה להחריב את כל העולם? פעם יצאו להילחם בכידונים ובחרבות, היה אפשר להחריב את העולם כולו? היום אפשר להבין טוב מאוד איך זה אפשר. ובעת ההיא יעמוד מיכאל השר הגדול העומד על בני עמך, והייתה עת שרה אשר לא נהייתה להיות גוי ועד העת ההיא. תהיה עת שרה גדולה לישראל, ואומות העולם יחדדו חרבות כנגד ישראל. וחוזר מלך פרס ומחריב את העולם, וכל אומות העולם מתרעשים ומתבעלים ונופלים על פניהם, ויחזו אותם צירים כציר יולדה, וישראל מתרעשים ומתבעלים ואומרים להיכן נבוא ונלך, להיכן נבוא ונלך. אנחנו הישראלים נהיה בפחד גדול, אין מקום אחד בטוח במדינת ישראל. ואז כל אומות העולם וברשותו של הנשיא גוג התאספו עלינו למלחמה, וכך כותב הנביא יחזקאל בשם השם. הנני אליך גוג נשיא ראש משך ותובל, מימים רבים תיפקד, באחרית השנים תבוא אל ארץ משובבת מחרב, מקובצת מעמים רבים על ערי ישראל אשר היו לחורבה תמיד, והיא מעמים מוצא. תבוא על מדינת ישראל שהוקמה בראשון אומות העולם, ועלית כשואה, תבוא כענן לחסות הארץ, תהיה אתה וכל אגפיך ועמים רבים איתך. הם יבואו עם צבא גדול, עם מטוסי קרב שיחסו את השמיים כענן. ואז מה יקרה? בשנייה הקריטית ביותר בעולם, כפי שאומר הנביא, שמש והריח קדרו וכוכבים אספו נוגהם, כל העולם כולו יצא למלחמה על ישראל. והקדוש ברוך הוא אומר לישראל, בניי, אל תתייראו, אל תפחדו, כל מה שעשיתי לא עשיתי, אלא בשבילכם. מה אתם מתייראים? אל תיראו, הגיע זמן גאולתכם. ואז, והיה ביום ההוא, ביום בו גוג על אדמת ישראל, יהיה רעש גדול על אדמת ישראל. ורעשו מפני דגי הים ועוף השמיים וחיית השדה וכל האדם אשר על פני האדמה, ונהרסו הערים ונפלו המדרגות, וכל חומה לארץ תיפול. ונשפטי איתו בדבר ובדם וגשם שוטף ואבני אל גביש, אש וגופרית אמטיר עליו ועל אגפיו ועל עמים רבים אשר איתו. הקדוש ברוך הוא יחסר חשבונות עם כל האויבים של עם ישראל, ואז פתאום הוא יתגלה לעיני העולם כולו. והתגדלתי והתקדישתי ונודעתי לעיני גויים רבים, וידעו כי אני אדוני, אומר הקדוש ברוך הוא. אני אתגלה לכולם בשידור חי, בטלוויזיה, בכבלים, באינטרנט ובכל אמצעי התקשורת. יתגדל ויתקדש מרבה, וכל העולם כה יראו בשידור חי את עם ישראל הקדושים זועקים ביחד, שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. והמלכות של הקדוש ברוך הוא תתפשט בכל העולם כולו, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. רגע אחד לפני הגאולה הסופית, גם אתה יכול לקבל על עצמך עול מלכות שמיים. גם אתה יכול לקפוץ לרכבת לפני הסגירה.
בשנייה אחת של חרטה אמיתית, קבלת עול מלכות שמיים, ומיד לכל ישראל יש חלק לעולם הבא. כל ישראל מתחברים לאבא שבשמיים, עושים שלום אמת עם אבינו שבשמיים. תחזיק חזק ותחזינה עינינו בשובך לציון.